תגידו, בא לכם קבוצה מפלצית כמו זאת בשביל לפרק את כולם? תכירו את פוטגוט, אתר ישראלי לקניית קוינס. אז למה עדיף לכם לקנות קוינס ולא פוינס? בשביל לקבל שחקן מטורף אחד להרכב שלכם, אתם צריכים לשים ארגזים של כסף, וגם זה לא תמיד עוזר. אבל כשאתם קונים בקוינס, שדרך אגב המחירים ממש זולים כרגע, אתם יכולים להביא לקבוצה שלכם את מי שאתם רוצים בלי להתעסק בכלל במזל. בנוסף, פוטגוט הוא עסק ישראלי שאתם קונים אצלם, אתם תומכים בי ובהם. כשאתם קונים מ-ספורט, אתם תומכים בהם. אתם יודעים על מה אני מדבר. אז יש לכם קישור לאתר של פוטגוט בתיאור של הסרטון, ו-5% הנחה ממני על כל האתר עם הקוד גבאי. אני יודע שכבר כמה ימים לא עלה סרטון בגדול, אבל הנה, אנחנו פה, אני אספר לכם בהמשך אם אני אזכור למה לא עלה סרטון. והסיבה שהיום יש לנו סרטון מאוד מאוד חשוב, מופיע לכם על המסך. יש בפרסים אולטימט טוטס, ואפשר לקבל את הטוטסים הכי מטורפים שיש, ואני לא יודע אם עכשיו זה יראה את הקבוצה או לא, אני מקווה מאוד שיראה, כן. תראו כמה דברים, יש פה את מסי, יש פה את בלינגהאם, פרימפונג, אלנד, יש פה את ארי קיין, יש פה את קיליאן אמבפה, ואן דייק. באמת אפשר לקבל את כל המטורפים האלה, והרבה זמן לא הדלקתי את הסוני ולא שיחקתי, חוץ מזה שהפלתי לפוטש, עשיתי 5 ניצחונות ישר ויצאתי, בוא נראה מה יש לי פה. זה לא משהו רציני. רגע, מה הולך פה? 3 שחקנים, זה מהפרסים הקודמים, לא פתחתי אפילו את הפרסים הקודמים. אני לא יודע מה יש בסריה, קבל משהו טוב. סומר, בוא ניקח את סומר אחי, אחי יקר סומר, גבר על 95, איזה קלף. תן לי משהו טוב, תן לי הרננדס, תן לי. אחי רביו, בוא ניקח את רביו, אני יודע. נראה לי שהוא יותר טוב מחלק מהשחקנים שלי. יש לי פה גם 13 חבילות, בוא נפתח ונראה אם נוכל להוציא פה משהו. מרוקאי, מי זה יכול להיות? תן לי לנחש, חכימי. קרוב. היי, כמה שחקנים יש לי גם בקלאב. באתי בכלל לאסוף את הדברים של האובג'קטיבס. איך הגעתי לשם? טוב, יש לי פה 83 כפול 5, סבבה. ויש לי פה גם 85 כפול 10. Let's go. 85 כפול 10, בואי, זה אמור להיות חבילה טובה, אחי. 80, אלה סתם זבל, אני אקח אותם בכל מקרה. אוי, איך אני זוכר את החבילות האלה באמת? אף אחד לא יוצא מהם כלום. ו-50 XP באוגוסט, איזה חודש אנחנו? קפצנו ל-22 בסטור, יש לי פה דראפט טוקן, יש לי פה נראה לי איזה 7 דראפט טוקן, אני לא צוחק. אם יש למישהו רעיון מה לעשות איתם, אולי איזה סרטון מעניין, איזה משהו, אז תרשמו לי בתגובות, פה אין כלום. כי כל שחקן אפשרי בעולם. כן, אז נעלמתי לכם קצת תקופה. מי שלא יודע, היה לי בעיה במחשב, היה לי בעיה רצינית במחשב. הוא היה עושה רעשים, והוא באמת היה נתקע כל הזמן, ולכן גם לא הצלחתי לערוך. ושלחתי הודעה ל-TMS, וביקשתי מהם שיתוף פעולה, והם הביאו לי את המחשב המטורף הזה. למה אני זורק את המחשב שלי לפח? תנו לי להראות לכם. אני חייב להפקיע את הפנדל הזה. זה פנדל חשוב. מה? האמת שזכיתי בו בטורניר פיפה, אבל חלפו מאז 9 שנים, הוא תמיד נתקע, ואם הוא לא שוכב, הוא עושה רעשים. ולא ידעתי מה לעשות עד ש... נו, מה הבעיה? תקנה חדש, מארז מוזם, מעוררים, אורות. כן, אבל מאיפה? ב-TMS, בוא נעזור. אז נכנסו לאתר של TMS וחיפשתי מחשב שיתאים לי. וואי, זה רע, זה לי אחי. הכנסתי את הפרטים שלי והזמנתי את המחשב המושלם. וכמה ימים אחרי קיבלתי הודעה שהוא מוכן. עליתי לאוטו ונסעתי לסניף החדש של TMS בבאר שבע. נדהמתי לגלות שיש להם את ציוד הגיימינג הכי שווה שיש. אפילו את כיסות נובל שהם מטורפים בדיוק כמו שיש לי בבית. אבל אני באתי במטרה אחת. וזהו, הגיע הזמן לחשוף את המחשב החדש שלי, מקווה שאתם מוכנים. וחוץ מזה שהוא חזק בטירוף, תראו כמה הוא יפה, יש פה אפילו אורות למעלה. אז אם בא לכם גם להתחדש במחשב או בכל ציוד גיימינג אחר, תיכנסו עכשיו לאתר של TMS, ואפילו הגעתי לכם 10% הנחה על כל כיסות נובל שרי עם הקוד גבאי. אז בגדול, אם בא לכם להתחדש במחשב חדש, לכו לאתר שלהם, באמת השירות הכי טוב שיש, הם מקצועיים בטירוף. ובנוסף, כל הכיסאות של הנובל שר ב-10% הנחה עם הקוד גבאי, שדרך אגב, גם אם אתם, לא יודע, אוהדי דורטמונד, אוהדי ריאל מדריד, יש כיסאות שלהם, אם אתם רוצים לקנות, אז יש לכם באמת 10% הנחה. ואם הייתי אוהד ריאל מדריד, מה אני רואה, קווין דה בריינה, אחי. תארו לכם, הוא היה יוצא דאבל, איזה מצחיק. בריין 91. ואם הייתי אוהד ריאל מדריד, הייתי בטוח קונה את הכיסא הלבן. כי יש לו פה מאחור הסמל ממש ממש יפה של ריאל, אז וואלה, באמת מומלץ כיסא הכי נוח שיש. וזהו, אתם יודעים, באמת לקח לי המון המון זמן להעביר דברים, קבצים מהמחשב הישן, המחשב החדש, עד שנסעתי להביא אותו, עד שלוקח הרבה הרבה זמן כל דבר. אבל הנה, אנחנו פה חברים, ויש לי הכל, וואו, תקשיבו, אני לא יודע מה לעשות עם כל זה. אבל העיקר שיש לנו, יש לנו מחשב חזק וטוב, ובאמת הוא, אני מאמין שהוא יחזיק לי הרבה הרבה שנים. המחשב הקודם שלי יחזיק באזור 7 שנים, אני חושב, אולי קצת יותר. למרות שעשיתי לו איזו החלפה של מעבד באמצע, זה בערך כמה זמן שמחזיקים מחשבים חדשים. בין 5 נראה לי ל-8 שנים זה האידיאל. אופה, יש לי מישהי שלא שאין לי אותה. 81 כפול 2, חבילה נוספת. תן לי כבר טוץ, אחי, תן לי אולטימט טוץ, יאללה שלכם. וואו, נו, אחי, הכל. אולי אני אעשה פיקים או משהו? 75 פלוס כפול 5. תן לי משהו טוב. די כבר. שונא אתכם, ארגנטינה, פתאום מסי. לא, מסי בעצם הוא אולטימט טוץ, נכון? כן. לכל גולד אפשרי בעולם, ביקום אחי, ביקום, מי זה? צרפתי. אסתי! סתם לא, סתם לחצתי אתכם.
נירי. האמת שגם עם המחשב הזה אני יכול להשתפר בעריכה, לא שאני כרגע רוצה, כי אמיתי, הצפיות בפיפא על הפנים. נראה לי לקראת שנה הבאה, עוד כמה זמן, עוד 4 חודשים, 3 חודשים, משהו כזה. יתחיל כל הבלגן, ואז באמת יהיה הרבה הרבה יותר קל. וזהו, סיפרתי לכם הכל. גולד פק, בוא נפתח את הגולד פק הזאת, בתקווה ש... יואו, אם זה היה, אחי. CDM. מי זה? לא יודע מי זה, אבל יש לי אותו בטוח. ברור, נו, דראפטו, כן, let's go. פריקסה להכל, 3,500 קלים. ווואלה, אני אומרת שכבר התחילה עונה חדשה. האמת שאני יודע שהרבה מאוד אנשים... הטרנד עכשיו כרגע זה ברולסטאר, זה ידוע, זה לא משהו שהוא... אפשר לעשות איתו משהו, הכל טוב. אבל שפיפה 25 תצא, אז יהיה מעניין. ובכלל, שיצא גם EAFC 25, גם פיפה, כי פיפה מוצאים משחק עם 2K. לא 2K, איך זה נקרא? החברה הזאת שעושה את ה-2K, נראה לי סגה. לא סגור על זה, אבל ברגע שיצא שני משחקים, מעניין מה יהיה. עם מובילה! וזה, אני מקווה באמת שיהיה משחק ממש ממש טוב, כי... השנה המשחק היה טוב. ברוב הזמן המשחק היה טוב, אבל כל הדברים האלה שקרו, נגיד, השביעי באוקטובר, ואחרי זה יצא הפורטנייט הישן, ה-OG, ועכשיו יש את הטרנד של ה... איך קוראים לזה? הברולסטאר. את כל הדברים האלה באמת, לדעתי זה מה שגמר את המשחק. כי בהתחלה באמת היה צביעות מטורפות, היה לי כל סרטון 80, 90, 100 אלף, זה היה... עזוי ומטורף, ולא היה לי את זה באף שנה נראה לי. פריקסל 15,000 כלילים יש. וזהו, ומקווה באמת שמשחק הבא יהיה משחק טוב, ויהיה אייפ, כמו שהיה תחילת שנה ו... וזהו, באמת השמיים הם הגבול. וגם אני מתכנן לכם כל מיני דברים. נראה לי דיברתי על זה באחד הסרטונים, אבל כדאי לחכות כרגע. כדאי לחכות לפני שאני אגיד לכם. כדאי לחכות לראות שהכל יהיה בסדר, כי פעם שעברה גם תכננתי דברים וקרה 7 באוקטובר. עדיף לא לתכנן. יקרה, לא יקרה. בוא נפתח בינתיים את ה-85 כפול 10, בבקשה. פליז, אלוהים, פליז, פליז. אימא לי, הבת 1,000! נשבע שהלב שלי דופק במהירות הכי גבוהה שאני... וואו, אני בית. אני שונא אותה, אני שונא. איזה מניאקית. לא מאמין שהם עשו לי את זה, אחי. אתם יודעים מה היה קורה פה אם היה לי פה עכשיו אמבפה? אימא לי, מה היה קורה לי פה עם אמבפה? מה היה קורה לי? טוב, אז בגדול... הרבה זמן לא ראיתם את הקבוצה, היה שינויים קטנים, נכנסתי לרייבלס בטעות, לא נורא, אני תכף אצא מזה. אבל זאת הקבוצה, יש לי פה את ג'ינולה סון, סון ראיתם שהבאתי. הבאתי את גדש, הוא נחמד. האמת שהוא באמת נחמד, אבל הוא נראה לי קצת הורס את הקבוצה. אז היום אני הולך לחפש חלוץ במקומו, ואני באמת לא יודע את מי להביא, אז פשוט אני אעשה פה, ובאמת אני לא יודע את מי להביא, אני פשוט אעשה פה Team of the Season, זה, אני לא יודע, זה? נראה לי שזה זה. לא, זה לא זה. הנה Team of the Season. ופשוט בוא נחפש איזה חלוץ חדש לקבוצה שלי. יש לי 2.2 מיליון בצד, אז בוא נראה מי הטים פה. יש פה את ויני, יואו, ויני אם הוא היה שווה את המחיר הייתי... כאילו אין לי את הכסף שלו. 1.5 עוד 16 דקות, איפה? אין לי זמן לזה אפילו. כי אין מבפה? לא. מה, יש רק את ויני ומבפה? מה הולך פה, אחי? סלאח הסנו, יש פה את דמבלה, 4 מיליון דמבלה, אחי, על מה? מה זה הכי יכול לשחק? RMRW, לא, לא טוב לי. צריך חלוץ. וואי, אנסי, אני מפחד לבדוק כמה היא עולה. 3 מיליון, קצת יותר מ-3 מיליון, 3.5. R9, אחי. אני יכול להיות שאני עושה את R9, תכלס. אני אביא את R9 למסע? באמת? אבל אני לא יודע אם הוא טוב, אחי. לאוטרו מרטינז, כמה אתה עולה? 700,000-800,000, אחי. רודריגו, 600,000. אתם יודעים מה? אני הולך אליו, אני לא יודע למה, אני לא יודע אם הוא טוב בכלל. כאילו, הוא לא יודע, לא יודע אם הוא טוב לשלב הזה. זה דפול להגיד זה, כן, אבל זה נכון. בוא נחפש אותו ב-1,780,000. יש אותו, אז 1,787,000. אשכרה, אני קונה את R9. אחי, מה? אני קונה את R9. אני מת, קניתי את R9. נשבע שזה לא היה בתכנון שלי. טוב, נכנסים לפוד צ'מפיונס. אז בואו נוריד את גדש לפה, ופשוט נוסיף את השחקן החדש שלנו. R9. ודי, כבר נמאס לי מהצ'אבי הזה, אין לי באמת מה לעשות איתו, הוא חלש מגעיל. ובואו ניתן את הכבוד לטוני קרוס. יש לי הרגשה שהוא יקר, אני לא יודע למה. 1.5 מיליון, ידעתי. יש לי 20 משחקים איתו בדיוק לפוד צ'מפיונס, יש לי את R9, והכל מוכן, יאללה. בואו נתחיל במשחקים. האמת שאני לא משחק הכי טוב בעולם, אני מודע לזה, אני לא... אין לי אפילו איזה קאסטום חדש או מטורר, כן, קוקו, לוקאס וסקס, ויני 96, קבוצה יש. אבל יש לנו את R9 רונלדו. בוא נראה איך הוא בשלב הזה של השנה. טוב, טוני. יואו, מה זה? אוקיי. בסדר.
כדור. הרווחה לבר אותו. אוי, זה בסה. בבו. אוי, בבו, איזה גרוע אני. מסרתי לו. אך! תזיז שוער לצד השני, מה אתה עושה? מה אני רואה? באמת, מה אני רואה, אחי? מה אני רואה? תודה רבה. מה? היינו באמת. אני רואה, אני רואה. איזה גרוע אני, באמת, איזה גרוע. אימאלה, איזה גרוע. באמא שלך. באמא שלך כלום לא נכנס, מה זה הדבר הזה? כן. נזכרתי להפקיע. באמת שלא כזה אכפת לי על ההפסד, סתם כי הוא גרוע, זה מעצבן אותי. תראו. זה היה גם משחק ראשון, אני בחיים מפסיד משחק ראשון. הייתי חייב להתחמם לפני, אולי לא יודע, לנסות את הקבוצה. לבריין הארי קיין, גרנצ'ו. יאללה, זהו, אבל זהו, עכשיו נשחק טוב, בעזרת השם. טוב, טוני גרוס. פה היית משחק קודם, אח שלי. מי את השני? די, מה יש לסון הגרוע הזה? לא הייתי מורכז. יאללה, מתעוררים. עשה את המשחק הזה איכשהו. אורנאי מולה! וואו, זה יופי. יופי של גול, אחי. ביי, אחי, ביי, ביי. יאללה, ג'י ג'י. כרגע אנחנו ב-1-1, ממשיכים למשחק הבא. ישין בשאר, בלן ברמר. פלגריני, רודרי, סורו לו אותו, עלי איזה שחקן הסורו לו את הזה. אורן רונלדו? פס טוב. פה הוא לא יחתיא, אחי. אוי, איזה טעות. לא, הזזתי, אחי, תזוז כבר. פנדל, בטח. אז השיטה היא כזאת, אתם פשוט מחליפים לאליסון, לשוער שלכם, ובועטים לאחד הצדדים. הם תמיד נשארים באמצע. וואי, אני מת. אם את לקח לי. I'm unstoppable, yay. תן לו פס, איזה גול גדול. טוני קרוס, בוא נראה מה אתה שווה. פה. ורדר ברמן, ממשיכים, צ'ך בשער. יוברי 95, ממתי יש לך 95, אחי? רפאי לאו, פודולסקי. הוא לא פרש? הוא לא יוצא לה, אחי. אורן רונלדו? ענק. יואו. פרש לא טרבק, אחי. בום. וואו. יפה, הפתעתי. ממשיכים הלאה, וניסטרוי בשער, אחי, חמש בהגנה. איזה מסריך, חמש בהגנה הזה. דיבלה אופנדה, דימריה. רונלדו. כן. כל מצב נגד חמש בהגנה חייב להפקיע, אחרת אני בבעיה. אני אומר כבר, זה מטורף, אחי. לא, לא, בבקשה. איזה סטלבט. איפה בועט, אחי? אמצע או ימינה, אמצע או ימינה. לפי הזמן שהוא חכה, אני נשאר באמצע, נראה לי זה אמצע. יואו. פנדל, בטח, אם כבר יודעים מה אני אעשה, נכון? אליסון, עכשיו הוא יישאר באמצע 100%, מיליון אחוז, ברור. אני מת איזה שליחה. וואו, פנדל, זה מי תופס אותו, אחי? תופס אותו! גול. מה אני רואה, נו? שים לי! איזה מטורף הסון הזה. סבבה. לסון הגרוע. אני אמצא לו פתרון. אבו ג'ינולה. גו, זה שוער, איזה מזל. בלי טעות. זהו, נראה לי נגמר. כן, ג'י ג'י.